לאחותי היקרה, רינה, האחת והיחידה. ברכותיי ליום הולדתך ה-90. מקווה שתמשיכי להיות בריאה מספיק כדי לעסוק בכתיבתך וגם להתעניין במשפחתך. אשמח לשמוע אותך ולראותך לעתים קרובות. אחותך הקטנה, אילנה. שרוך לבן חולצה כחולה, השריקה של התנועה, השומר הצעיר, השומר הצעיר, השומר הצעיר. מה יש רינה? רינה, ברכות ליום ההולדת, הרבה שנים טובות ולהמשיך הלאה בבריאות והרבה נחת. רינה, ואת ליבי אל תבלבל, רינה, נשוב אל חנה ואל עדה, הלא ידעת שהיא בוכה יומם וליל. מחר אם לא אהיה כועסת, תיגש אליי זה קצת בחול. אצלי יש חדר ומרפסת, דיזינגוף 80 קומה, שנייה משמאל. מה תגידי על ארינה? לא, אל תגידי לי דבר. אני מבין, אני אבין, אז זה סימן שאת הכל אמרנו כבר. רינה, אני אוהב את השמיים. רינה, אני אוהב את הספסל. מזל טוב דודה, מחכה לך חגיגות כדי לאחל לך גם פנים אל פנים, בינתיים נשיקות עם מיטב הברכות. לא, אני אינני גבר. אחר כך נפנה לזכויות הבסיסיות של הילדים בישראל והאמנה לזכויות הילד. איפה ישראל עומדת ביחס לשאר מדינות העולם בנושא הזה? רינה יצחקי, דוברת הוועד הישראלי למען יוניסף. עוד מעט נדבר על הארגון הזה. לא כולם יודעים מה הוא עושה ומה הוא עושה בישראל. בשביל זה את איתנו כאן. שלום רינה. מה זה יוניסף? יוניסף בתרגום זה קרן האו"ם למען הילד. אני יושבת כבר 6 שנים כמשקיפה מטעם יוניסף בוועדת זכויות הילד של הכנסת. ואני רוצה להגיד לך 6 שנים, כמעט כל שבוע, עולים דברים שבאמת השערות צומרות. סבתא ליקרה שלי, יהיה לך המון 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 מזל טוב, עד 120, יהיה לך שנים ארוכות, מזל טוב ליום הולדת 90. שמח ומאושר שאת איתנו, תמשיכי איתנו לעוד הרבה שנים, אוהבים אותך המון, מאחלים לך את כל הטוב שבעולם, מקווה מאוד שיצא לנו להתראות בקרוב, ובאמת באמת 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 שיהיה המון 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 מזל טוב בשיקות. מזל טוב סבתא. מזל סבתא. ושיהיה לך עוד הרבה שנים של כיף ובריאות ודברים שאת אוהבת לעשות. מזל טוב סבתא. רצינו לתת לך הרבה ברכות לכבוד יום הולדת 90 שלך. קשה להאמין שזה כבר יום הולדת 90, כי את בטוח בת 90 הכי צעירה בעולם, וזאת זכות גדולה וכיף גדול לנו לחגוג איתך כל כך הרבה שנים של אהבה ונתינה ומסירות כלפינו וחוכמה. את לא רק סבתא מדהימה, את השראה בשבילנו. את סבתא שיודעת תמיד לאהוב ולחבק ולשחק וגם ללמד ולשאול שאלות, ולימדת אותי
ואת הנין שלך כל כך הרבה על זכויות וערכים ושלום וסובלנות. ואחרי כל הזמן הזה, את עדיין יכולה הכל, ועדיין כל יום לומדת דברים חדשים, ומגלה וסקרנית, ועדיין תמיד עם לב גדול ופתוח שמחבק את כולנו. ואנחנו שמחים ומתרגשים להיות איתך מרחוק ביום הזה, ומאחלים לך המון בריאות ואושר ושמחה, ושתמשיכי להיות בדיוק את, סבתא שאנחנו אוהבים. נשיקה גדולה מהנכדה שלך ונין. מזל טוב רינה. מזל טוב, יום הולדת שמח. יום הולדת מאושר. עוד הרבה קדימה, כמו שאומרים ברומנית. תמשיכי להיות חזקה כמו שאת. וליהנות מהחיים. ולעשות מה שבא לך. גם בקלי מושר מזל טוב. בקלי! יאללה! אנחנו נתראה בשמחות בעיקר, אני מקווה. נכון? מזל טוב. היה פנס בודד בקצה שכונה, ועל ידו גדר ושער וגינה, ושם אמרתי לה את שאומרים כולם על מפתני כל הבנות שבעולם. אך כשידי שכבר מיליון עלים תלשה, אז ללטף ביקשה לה את חלקת ראשה. אמרה סליחה, יש לי בחינה בסמינר, כבר זמן לשכב לישון, צריך לקום מחר. רק עוד רגע רינה, עוד שנייה אחת, את תמיד הורסת כשכבר כמעט לא הספקנו לחתן מעט אפילו, אבל מזל טוב, רינתי יקירתי. מכיוון שאתמול, כשצלצלתי אלייך להגיד לך שאני לא אבוא לחגיגה, אמרת לי שאת תבקשי מהאורחים שלך שיספרו קצת על איך הם הכירו אותך ואיך נפגשתם וכו' וכו', ואני אמרתי לך שאני ממילא תכננתי לעשות את זה. אז יצא לנו טוב, ואני מפנה את הסיפור לאורחים שלך באמת. רינה וידידיה היו מורים שכירים באיילת השחר, הקיבוץ שלי. כשאני הייתי בת 8, אני חושבת, רינה אולי תעדכן אותי שאני ממש טועה. רינה הייתה מורה מחנכת של 2 כיתות מעליי, וידידיה מורה לספרות. אם אני לא טועה, הרצה גם לחברי המשק בענייני ספרות. וההורים שלי אימצו אותם. זה היה מין נוהג כזה באיילת השחר, לאמץ אנשים ששווה לאמץ אותם, שהם לא חברי המשק. ומבחינתי, אנחנו משפחה. אנחנו היינו אז משפחה, ואנחנו משפחה. רינה וידידיה באו זוג יפהפה עם שני הילדים המתוקים שלהם, ממש מהקולנוע. והאחיות שלי ואני היינו מתווכחות מי יותר חמוד, טלי או רביב, שהוא היה תינוק שמנמן ונוח לבריות. רינה, אני הייתי מסתכלת עליה כאל פלא הבריאה, האישה היפה ביותר שאני מכירה. היא הייתה הולכת זקופת קומה עם 2 האפרוחים שלה, וצמתה מתנדנדת על גבה בהליכה כל כך זקופה, ואני יודעת, וידעתי גם אז שהיו לה כאבי גב איומים, ויכול להיות שבדיעבד אני חושבת אולי זה מהזקיפות קומה, אבל איך נדע?
בכל אופן הצמה הזאת הייתה מתנדנדת לאט לאט בהליכה מאוד איטית, ואני דמיינתי שאני היא. אני כל כך, משאת הנפש שלי היה להיות רינה יצחקי. וטלי, אני הרגשתי שהיא שלי. הייתי שומעת אותה מגן הילדים, מגן גילה, או בוכה, או צוחקת, או מקשקשת, אני לא יודעת, הייתי כנראה בבית ילדים סמוך, או עברתי במדרכה, והרגשתי שזאת אחריותי, לשמור עליה ולהגן עליה, כי גם כשהיא בכתה ידעתי למה היא בוכה. הכרתי את עצמי בה, וכמובן מה לשמור ומה אחראית, ילדה בת 8 על ילדה קטנטונת, שהעבירו אותה לגן ילדים בקיבוץ. הדרכים נפרדו, ואני לא זוכרת איך התחדש הקשר. ורינה, אני נשארתי בת 8, בסדר וחצי, רינה גדלה וגדלה. ואני לא יודעת איך נהיינו חברות, איך התחילו השיחות בינינו, הארוכות והמצחיקות והרציניות, והעמוקות והרחבות והשטותניקיות ורכילויות ופרטיות וכלליות ופוליטיות. איך זה התחיל אני לא זוכרת, אבל ככה זה כבר שנים, וזה בלתי נגמר. ועכשיו פתאום היא נהייתה, היא אומרת שזה לא פתאום, שזה לא קרה לה פתאום, אבל היא נהייתה בת 90 והיא ממש ענקית. ואני הכנתי, אני מברכת אותך, רינתי גם בשם ההורים שלי. ומכיוון ואין לי מילים לגודל האירוע, אז הכנתי לך שיר של ישראל אלירז, שגם עליו אנחנו ריחלנו, ואני לא זוכרת אבל לאיזה מסקנות הגענו. אני מקווה אבל שתאהבי את השיר והוא ישיר אלייך. ולדעת, הדבר שגילינו הוא הדבר שידענו תמיד, והוא קורה בלי הפוגה, והוא כבר מעבר להישג ידינו, והוא מתחלף בין מחיצות האור באוויר ליום החגור בכללים העתיקים הנוגעים ללב שלנו. הרבה אני אוהבת אותך.